אתם בעצם התאומי מנגלה הכי צעירים שהיו? אני חושב שהיינו הכי צעירים. איזה מספרים אתם? שלי 17,456. ואתה, מה המספר שלך? 14,557. אז אתה לראשון היית ואתה אחריו? כן. שמנגלה הגיע לאושוויץ לתחנת הרכבת, הוא שאל, איכן יש כאן תאומים? האמא שלי אמרה, פה. ולקחו אותנו משם. כשנכנסנו לצריף היה גוש של גמדים, ואחר כך תאומים, אחר כך הכל 116, זה אני במקרה זוכר. הנה היינו שומעים את המונח הזה, תאומי מנגלה. זה היה משהו נורא מפחיד שלא מדברים עליו בכלל. מי מדבר על זה? איפה לי? זה סתם בלבול מוח. אל תתווכח איתו, זה לא שאלו אותך. מיכאל, ערוץ 11 הגיעו, אבל אני לא מצאת את מוטי אלון. למה הוא כועס עלינו? אני הבנתי שאתם צריכים לבוא ב-11, אז הוא ישב בחיקה פה. ואיפה אח שלו? גם את יואב? כן. גם אותו וגם את אחים? ברור, זה הסיפור, שני האחים. זה, אנחנו עושים סרט ליום השואה. ונציר עוד הפעם. הנה, הוא יורד. שלום עליכם. מתנצלים על האיחור. נכון, למה? מכאן אנחנו משפרים. לא, מה שתקבלו מאח שלי. כן. הגענו עם הצוות, מגמון יחוד, מי הרכש? אנחנו בסדר. שלום עליכם, סליחה על האיחור. למה אתם... לא בסדר. אין לכם טלפונים? אני יואל אלון, ואני מירושלים, בן 88. אני מוטי אלון, בן 88 פלוס, מירושלים. מי שרוצה שספר את הסיפור, איך... נו, תתחיל. תתחיל לדבר. טוב, אני יכול להגיד, אוקיי, בגיל 9, אנחנו בעצם הפכנו להיות שפני הניסיון של דוקטור מנגלה, ומאותו רגע אסור היה לגעת בנו בכלל. הוא רצה שני דברים. מדוע נולדים תאומים, שזה בעצם פנצ'ר. הוא רצה לבדוק מפני שהרייך הגרמני 1,000 שנה, כמה שאפשר יהיו יותר ילדים. דבר השני ביחס לגמדים, וגם זה פנצ'ר, לחו מאיתנו דם, בערך 200 גרם, זה לא דקירה קטנה. הוא בדק, מה בדק? אני יודע מה בדק. אלה שהיו כבר יותר זמן במבוגרים, אחד לכמה זמן לקחו אותם וחזרו, היו ככה מה שנקרא טוטל, אנחנו לא הבנו מזה שום דבר. אנחנו יוצאים כאן, לא? לאן? טוב, אני אלך אחריו, מה יכול להיות? כשראינו את הכבשנים האלה ולהבות, אנחנו לא הייתה לנו שום מחשבה שנצא משם אי פעם. הצבא האדום הגיעו ב-27 בינואר. פתאום פתחו את הציפים ועמד שם חייל רוסי, עם תת בכלל ראש. זו תמונה שאני רואה את זה עד עכשיו. שהחייל הרוסי פותח את השער ו... לא. השער נפתח והוא עמד שם, וכשכל האנשים האלה צועקו אותו רוסקי, הוא עמד שם. עם העיניים לא האמין מה הוא רואה. אף אחד לא היה יכול להאמין. לא סולח, לא רק לארגמנים, הונגרים הנאצים, לא סולח, לא רוצה לשכוח, לא רוצה להשכיח ולא רוצה לסלוח. איך אתם מסתדרים ביחד 88 פלוס שנים? מסתדרים בסדר גמור. יש לכם איזה טיפ לאיך להסתדר עם האחים? לא, אין לי שום דבר לאחרים. כל בוקר לשחות. ביחד אתם עושים את זה? לא ביחד, למה צריכים לעשות את זה ביחד? זו שאלה משונה מאוד. אנחנו שוחים כל אחד לחוד כשרוצים, אנחנו אוכלים ביחד לפעמים, וזהו. נפגשים כל יום? כן. זה הרבה. אני לא נפגש כל יום עם האחיות שלי. אבל אנחנו גרים באותו מקום. אתה מה אתם חושבים, לא הקמתם משפחות? זהו. אז שאלת. כאן יש המון שאלות בארץ הזאת.